אין ספק שהפעילות של האורחת הבאה שלי מאוד שנויה במחלוקת. את מסנגרת על מחבלים, למשפחותיהם. את קוראת להם טרוריסטים. אנשים אחרים ועל פי רוב בעולם הממוצע יקרא להם לוחמי חירות. ישראלי אין לו שום מעמד לגיטימי להתווכח עם הפלסטינים איך הם מנהלים את המאבק שלהם. את נראית לי כמעט מזדהה איתה. למה חסן ואחמד